דום נשימה בשינה או דום נשימה חסימתי בשינה היא תופעה שבה יש הפסקות נשימה מלאות או חלקיות בזמן השינה שגורמות לקיטוע השינה ולהפסקות נשימה שגורמות לירידה ברביון החמצן בדם, להתעוררויות חוזרות ולהרבה נזקים לכלי הדם ולמערכות בגוף. דום נשימה בשינה שכיח מאוד באוכלוסייה היום, יותר שכיח כמעט מסכרת ומאסתמה, עדיין המודעות קטנה, יותר בגברים, אבל הנשים מצטרפות לגברים לקראת גיל הבלוט, והיא תופעה שגורמת לנזק למערכת כלי הדם והלב ולמערכת העצבים המרכזית, כולל ירידה בתפקוד הקוגניטיבי, הפרעות זיכרון, מצב רוח, דיכאון וכולי. ובזה חשיבותה. בעצם החשיבות שלה היא בתחלואה שהיא גורמת לאנשים שסובלים מדום נשימה, שבסך הכל מקצרת את החיים וגורמת לאיכות חיים פחות טובה, ולכן צריך לטפל בה.